נמצאים במדינה שיש בה מקומות קדושים, וזה מה שמזהה אותם בכל הנוצרים במדינות ערב בכל העולם הנוצרים. המדינה מאפשרת חופש דת ופולחן לכל העדות הנוצריות, ובנוסף לזה מאפשרת אפילו לנוצרים שגרים בשטחי הרשות הפלסטינית ועזה להגיע למקומות הקדושים בישראל ולהתפלל באופן חופשי ביותר. האוכלוסייה הנוצרית ערבית ישראלית היא אוכלוסייה מיוחדת, אוכלוסייה משכילה, חלק חשוב בחברה הישראלית.